שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגמי יגאל צמצ'ו והיום יש לי אוזניות נוספות מטורפות של חברת פלנטרוניקס חברים אוזניות ספורט שנקראות Backbeat Fit 6100 ובקטע אני תכלס עשיתי את כל האוזניות של פלנטרוניקס עוד לא היו להם אוזניות שלא התלהבתי מהם ואם אלה אני מקליט להם גם כמובן כי אני יודע למה אז אני כבר יצא לי לבדוק כל מיני אוזניות ספורט שלהם כאלה שנכנסות לתוך האוזן עם קבל, בלי קבל, true wireless הכל היה מעולה עכשיו, הדבר הזה מיועד לחבר'ה שאוהבים את ה-over ear אבל עדיין לספורט יענו אוהבים שהאוזניות מכנסות את כל האוזן כמובן שהסאונד אפילו יהיה יותר איכותי כי אנחנו מדברים פה על 40 מילימטר של רמקולים אז זה רמקול גדול בשביל אוזניות ספורט מכסה אתכם עדיין יודע להתמודד עם זה והכל אני מעדיף שתשימו את זה יותר במקומות סגורים אבל זה עניין של זה שיקול שלכם אני פשוט אומר שהרעיון שלהם זה לבודד את הרעש מבחוץ אז בואו נפתח את האריזה נראה איך זה מגיע כי אני אוהב את האריזות של המקשן דויות ומוכנים עוד לא פתחתי לא ראיתי כלום טאטאם, טאטאטאטאטאטאטאם אוי, ריח של חדש חברים, זה אפילו סגור בנייר כזה איזה כיף לפתוח הם אפילו מתקפלות, תראו איזה יופי אוקיי, ככה הם לא תופסות הרבה מקום, בואו נזיז את זה שנייה וככה זה נפתח, וכמובן מתארך וואו, תראו איזה יופי כמובן שאני רק אדבר כרגע על הפיצ'רים ואז אני אלבש את זה ואספר לכם כל מה שאני חושב על זה אז קודם כל מרגישים איכות, אוקיי? הם נראים טוב, הם בנויות בצורה כזאת שעברו, אוקיי? שזה נורא נורא חשוב לנו, אוקיי? כי כשאנחנו עושים ספורט אנחנו מזיעים תראו איזה יופי בנויה הרצועה מלמעלה ככה עם בצורה של כוורת כדי שלא הכל ילחץ על הראש ויהיה מעבר של אוויר אם אתם רוצים לחזק, יש פה קטע כזה לחזק את הקבל מה שעושה את זה יותר מורגל וזה יתלבש לכם על האוזניים יותר טוב זה אגב פטנט שעוד לא ראיתי עד עכשיו אוקיי, אתם פשוט מותחים את החוט הזה וזה עושה את זה יותר מורגל גאוני ואז אפשר אפילו לנעול את זה על הדבר הזה שימו לב מבפנים, יש גם פד נוסף כדי שישמור מזיעה חברים, סך הכל נראה פשוט פגז ויש לנו פה, אני רואה שליטה של שיר קודם, שיר הבא, ווליום, פאוז, לענות על שיחות, יש מיקרופון מובנה עדין אבל חזק, אוקיי? לא כבד מדי, אחלה נראה באמת באמת פצצה, הדלקה טובה כזאת, היא לא של כפתור שלא ילחץ בטעות וואו, כמה דברים יש פה, אני כבר מת ללמוד את כל מה שמגיע בפנים מה עוד קיבלנו פה? אוקיי, קיבלנו... וואי, איזה יופי אוקיי, מעבר לקבל טעינה, כי זה כמובן אוזניות אלחוטיות נניח ונגמרה לכם הסוללה או שאתם פחות אוהבים אלחוטי אז אפשר לחבר את זה עם קבל לכל דבר כמו כל אוזניות רגילות, נקרא לזה ככה כמובן שיש לנו גם הוראות הפעלה, קוויק סטארט מה שאני הולך לעשות זה כמובן, כמובן להתנסות אותם כמה ימים זה משהו מאוד מאוד חשוב לי אני אתנסה כמה ימים, אני אספר לכם בדיוק על כל הפיצ'רים מה הדבר הזה עושה, אבל אני כן רוצה לציין מלכתחילה שזה גם משהו שהם מציינים שמדובר פה על אוזניות מאוד מאוד יציבות שאפשר להתאים לראש שלכם שלא ייפלו גם בריצה וכל מיני דברים כאלה הדבר הזה גם נוגד מים, לא אי אפשר להתקלח איתם אבל בהחלט אם אתם מזיעים זה בכלל לא ישפיע עליהם זה IPX5 sweat proof, אוקיי, נגד זהה והם בנויים מאוד חזק, אז גם אם יפלו לכם לא אמור לקרות שום דבר והם יכולים לנגן לכם מוזיקה במשך 24 שעות חברים טוב, אני הולך להתנסות לעשות קצת ספורט, כן, הגיע הזמן שאני אזוז קצת ואני אספר לכם את הכל יאללה גו! אז יצאתי לטיול עם הכלבה טיול מאוד מאוד ארוך קצת בחושך, קצת בכיף אני כבר מזיע האוזניות עליי כבר כל הדרך כבר מעל חצי שעה ואני חייב להגיד שהכל מצוין, אני גם נהנה מהסאונד וגם מהעובדה שאני עושה קצת ספורט, חברים. כן, קצת חשוך, אבל לפחות אתם יכולים לראות איך אני מבלה את הזמן שלי עם האוזניות. יושב טוב, סאונד מדהים גם בחוץ מן הסתם, שום דבר לא נופל, מאוד יציב. כיף לא נורמלי חברים! אוקיי, עכשיו אני יכול לספר כל כך הרבה על האוזניות האלה תראו, השתמשתי בהם בספורט רצתי איתם עד כמה שאני יכול לרוץ סיגל השתמשה בהם אגב, השתמשנו בקטע הזה ששימו לב זה כאילו פטנט שלא ראיתי שאפשר למתוח את זה ולהלביש על הצ'וקצ'ק השני כאן ואז האוזניות נהיות יותר עגולות אוקיי, מתאים לראש יותר קטן שימו לב את הצורה עכשיו ואפשר כמובן לשחרר את זה ולהחזיר לאנשים עם ראש יותר גדול, ראש יותר בוגר אוזניות באמת נהדרות הן פשוט יושבות מצוין, שום דבר לא נופל אתם יכולים לעשות כל פעילות ספורטיבית שאתם רוצים עם הדבר הזה
זה אוזניות אטומות, אוקיי? אטומות סאונד, לכן אני שומע את עצמי עכשיו חזק, לא יודע אם אני צועק לך במצלמה. לכן מי שמשתמש בהם בחוץ, אני ממליץ מאוד מאוד לשים לב למה שקורה סביבכם, כי אתם עלולים פשוט לא לשמוע. הרעיון באוזניות אופריר, כמובן זה איכות סאונד, וכן להתבודד קצת מהסביבה. אני אישית אוהב להשתמש בדברים כאלה יותר במכון, אוקיי? כי שם לדעתי קצת יותר בטוח מהבחינה של הסביבה, אם אתם שואלים אותי. האוזניות האלה הפתיעו אותי מאוד, הם הפתיעו אותי בסאונד בצורה שלא ציפיתי. אני שמתי, עברתי הרבה טסטים איתם, טסטים של סאונד, שאני בדרך כלל פחות עושה לאוזניות ספוט, כאילו אני עושה להם טסטים של סאונד, אבל לא ברמה של כמו שאני מקבל אוזניות גיימינג או אוזניות מוזיקה, והופתעתי ברמה מטורפת, כי אני חושב שהפאסים של האוזניות האלה זה הפאסים הכי טובים שאני סקרתי עד עכשיו. כן, זאת אומרת, סקרתי כל כך הרבה אוזניות, גם של פלנטרוניקס, גם שלא, והסאונד הזה עוד לא שמעתי, חבר'ה. כאילו, משהו הזוי, זה פשוט כל כך טוב שזה אוזניות מוזיקה לכל דבר. אוקיי, עם כל אתה מצפה מאוזניות ספורט להיות מגניבות, לשבת טוב, להיות אוטומות לזהה כמובן, כמו שהאוזניות האלה, אבל הסאונד כזה לא ציפיתי, וואו, כאילו, זה אוזניות שאני להשתמש בהן פשוט ברגיל, מה שנקרא, לאו דווקא בספורט, כי הן פשוט עד כדי כך טובות. אוקיי, גם הדיבורית עובדת פה מצוין, זאת אומרת, מתקשרים עליכם, אתם לא צריכים להוריד את האוזניות, שום דבר, אתם פשוט עונים מהם וזהו. משהו שאני מאוד אוהב, ואני חושב שאמרתי את זה כבר, זה שהכפתור הדלקה פה זה סוויץ', לא לחיצה ארוכה. אני מאוד אוהב שהכפתור הדלקה עם סוויץ'ים, כי זה פחות מבלבל מה שנקרא, אתה יודע מתי הדלקת בדיוק, מתי חיבית בדיוק. השליטה, אוקיי, זה מגניב, אתם כאילו שמים את זה, אוקיי, אתם הולכים וווליום, סווייפ אפ, כאילו למעלה לעלות, למטה לרדת, קדימה שיר, אחורה שיר, לחיצה ככה, פאוס ופליי, עובד בצורה מדהימה, גם אם היד שלכם רטובה, זה לא מפריע להם, בקיצור, אוזניות פשוט מושלמות. דבר היחיד שאני יכול להגיד לכם, שמאחר וזה כן אוזניות אובר איר בסופו של דבר, זה טיפות את משפיע על החום של האוזניים, כי אין מה לעשות, שאתם עושים ספורט ואתם מזיעים, אז מן הסתם בגלל שזה over ear, ולא משנה עד כמה זה מעוברר, אתם עדיין מרגישים את זה, אבל זה הבחירה שלכם, כשאתם הולכים לעשות ספורט עם אוזניות שהן over ear, או עם אוזניות שהן כפתור, משהו בסגנון או on ear, שהן יותר מעוברות מלכתחילה, אבל האוזניות ספורט האלה זה לאנשים שלא רק אוהבים לעשות ספורט, אלא חשוב להם האיכות של המוזיקה. פשוט, כאילו, תעשו ניסוי, כן? מי שיקנה את האוזניות האלה, תדליקו bad guy. בקיצור חברים, אני כאילו שומע את הסאונד ואני מה זה מופתע לטובה. זאת אומרת, לא ציפיתי שיהיה פה סאונד לא טוב, אבל לא ציפיתי שיהיה עד כדי כך טוב. וכל הדבר הזה כמובן מגיע באריזה כזאת, שזה פשוט מתקפל ואתם יכולים לקחת את זה בתיק וזה לא תופס על במקום וגם שומר על עצמו. אז הם גם מעוצבות יפה, גם בנויות חזק, גם נגד זהה, גם לא נופלות לכם ונותנות סאונד מדהים. ואנחנו מדברים כבר על פלוטוניקס הפיט 600, אוזניות בלוטוס מדהימות, גם לספורט וגם לא רק לספורט. חברים, אני אתקונן את האוזניות האלה רק בשביל לשמוע מהם מוזיקה ופשוט ליהנות. חברים, חבר'ה, תספרו מה אתם חושבים על האוזניות האלה, יצא לכם להתנסות איתם, והאם הדעה שלכם היא כמו הדעה שלי, שזה פשוט פצצות לגבות האוזניות האלה. קיצור, סופר דופר המלצה ממני לאוזניות האלה של פלוטוניקס הפיט 600. אז ברשותכם, כמו שאומרים, אני הולך ליהנות לי הלאה עם האוזניות המטורפות האלה. כמובן, אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטו, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיפור הבא. ביי!